שלום לכולם, היום דיוויד איתכם בעוד סרטון חדש. והיום אני אראה לכם איך להירשם לערוץ לאנשים. ובואו נתחיל. ומתי שאתם נכנסים ליוטיוב ואתם רוצים להירשם לכל מיני אנשים, אני אגיד את זה לאט יותר, אני אומר את זה מהר יותר. אז יאללה, אתם נכנסים ליוטיוב ואתם רוצים להירשם למישהו, למיסטר ביסט, לחברים שלכם. אז אתם נכנסים ליוטיוב וכותבים את השם שלי. יש לי טלפון פה, דרך הטלפון שלכם, דרך הטלפון הזה, אני כבר מחובר ליוטיוב. אני אראה לכם איך להירשם לערוץ יותר טוב. עכשיו אני אעבור איתכם, אני אקח אתכם, אני אעבור לקיר שלי. יאללה, אני אראה לכם את המסך ואני הכל אעשה. אני הולך לשים לכם ככה שאתם תצליחו לראות. אני לא יודע איך לשים לכם ככה שאתם תראו, אז אני אהפוך מסך, אז אתם תראו, צריכים לחכות כמה רגעים. אני לא הבנתי איך להפוך מסך, אין לי רעיון, אז אני איכשהו אנסה לכם לעשות ככה. רגע. הנה, עכשיו אתם רואים הכל. הנה, אתם נכנסים ליוטיוב, כמו שאתם רואים זה יוטיוב. דרך היוטיוב אתם באים פה. הנה, נכנסתי. ואתם כותבים, הנה, נכתוב. אני אגיד. מיסטר ביסט. הנה, תסתכלו, זה כתב לי פה. למעלה, מיסטר ביסט. עכשיו אני עושה חיפוש. והנה מיסטר ביסט, סרטון אחרון, זה. ותסתכלו, הוא הכי פופולרי, ואתם לא רואים. אני אגיד לכם כמה יש לו מנויים. יש לו 423 מנויים, סרטונים יש לו 895 מנויים. וואו! כמה זה אני רוצה ככה לקבל, ואתם צריכים לעזור לי. יאללה. עכשיו אני אראה לכם איך להירשם לערוץ שלי. הערוץ שלי בכלל פה, הנה רואים. הנה זה אני, זה הערוץ שאני אעשה את הערוץ. הנה תסתכלו כבר פה 30, אין צפיות, 4, 17, 12, 6. ופה, והנה יש לי עוד זה אחרים, זה כבר במשהו אחר, בסרטון אחר. ועכשיו אני אראה לכם איך להירשם דרך השורטס. הנה, תסתכלו, אנחנו באים לשורטס. באנו לשורטס. הנה, אנחנו בבית. רואים בית, אדום שחור. אז הולכים לשורטס. רואים זה שורטס. הנה, רואים את זה. אז הנה, אתם רואים פה. לי יש את זה פה. הלבן. תמיד לבן. והנה לייק ובוז לייק. אז הנה שמתי לו לייק. נרשמתי לערוץ. זה מה שאני רוצה שתעשו לי. בבקשה. אני מבקש מכם, תירשמו לערוץ ויהיה לנו, כמו מיסטר ביסט, 500 מיליון צופים. זה מטורף! זה מטורף! אם אתם לא תעשו את זה, אז בואו אני אמצא לכם הבחור הכי גרוע בעולם. בואו נעשה לכם מישהו, איזשהו יוטיובר, לא יודע. יוטיובר. אתם רוצים להיות כאלו חרות? הוא עם מנוי אחד, סרטון אחד, אבל סרטונים יש לנו, אז כי אני חייב לעשות את זה. וזהו. אתם מבינים? לנו יש 3 מנויים רק בגלל המשתמשים שלי. אתם מבינים? אתם צריכים לשנות את זה. שלא רק המשתמשים שלי יהיו שם, גם שלכם. ואני לא יכול לראות את זה. מלא אנשים מבקשים את זה. הנה, תסתכלו, אפילו רונלדו, הנה רונלדו, תסתכלו, זה מסכן.
מבנים הוא מלך האריות, וואו! מה אנחנו רואים? הוא מלך האריות, רונלדו! אין לי מה להגיד. מה אני יכול להגיד לכם? די. אני אראה לכם את הסרטון, את הערוץ יוטיוב האחרים שלי. יכול להיות אתם נרשמתם כבר. אחד עם מנוי 1, אחד עם מנוי 2. נכנסתי לעוד. אני לא יודע אם אתם רואים את זה טוב, רק הנה. צפיות יש בו קצת 100. מנוי 1 כמו שאמרתי. עכשיו ניכנס לערוץ יוטיוב אחר. ופה יש 26 צפיות ומנוי 1. והמנוי 1, אגיד לכם למה? רק בגלל שיש לי משתמשים. מה? די כבר. תרשמו גם לדיוויד. דיוויד בעברית ומיסליצקי באנגלית. מיסליצקי, בואו אני אראה לכם איך כותבים מיסליצקי. אתם לא תראו את זה טוב כי אני לא מצליח להפוך את המצלמה. זה מעצבן אותי. אללה, די כבר. אתם חייבים להירשם לערוץ. והנה, אחד עם 0 מנויים. לפה אתם לא נרשם לערוץ. ביחד. זה מעצבן אותי. אתם לא מבינים. זה מעצבן אותי. עכשיו, עוד פעם. אומר לכם, פעם אחרונה. תרשמו לערוץ. ואם אתם לא נרשמים לערוץ, היום, מתחת למיטה שלכם, יהיה אייפון 15. נראה שיקנה לכולם ויבוא אליהם הביתה. אפילו שאני לא יודע איפה אתם גרים, אפיה. שאני יודע שהם באמת חיים. אז הם ישימו לכם במיטה. על הבית, תרשמו לערוץ. או פה, או לייק שו פה. זה עוד סרטון חדש שלי ולכל מי שראה יסתכל. והלאה, ביי!